רחוב אלעזר רוקח הקטנצ'יק, חתו גם הבנייה פחות מעניין, שזה אחי של בתים, אחי של שמעון רוקח, שני אחים שהקימו את עזרת ישראל. נשמע כן הוא עזרה לחבר'ה היהודים, עולים חדשים, ידם לא משגת בדרך כלל, גם בתמכו הקימו, גם שירותי בריאות נתנו. אפילו אפשר להגיד שהם מהמקימים של איכילוב, יגידו, וואו, מ-1870 ומשהו, כן. שניים שלושה חדרים פה בזרח ברנט, לאחר מכן בשכונה מנשיה, בבית השגריר האוסטרי, פשוט הקימו בית חולים, עד כמה שניתן לקרוא לו בית חולים, היום לא היינו מפקפקים, אבל שירותי בריאות בכל הכיוונים, יופי של דבר. והבתים פה, כמו שאפשר לראות, סטלה פרוג'קטס, הולך להיות פה משהו אחר לחלוטין, בית שעבר כבר שימור יפה ומקסים, בית שעכשיו מחזקים ומשמרים אותו, כולל ההמשך של אותו בית, תראו, מת ליפול, אבל הוא יהיה משהו בעוד כמה שנים, וכמובן בהמשך, כיוון בית המרד, את הטקסטיל. דרך אגב, במדינה של חכמי גם יהיה בהמשך מלון, אבל שכחתי כבר מאיזה רשת, אבל רשת מאוד מיוחדת שחזק לארץ, זה היה נשמע עליה הרבה. תראו איזה בית, ומסתיים הרחוב. גלה וצדק ואופק, אורבינן 44 קומות. סיורי איכות עם אפי נחמיאס, בנווה צדק, נווה שלום, אחווה, מחנה יוסף, מחנה יהודה, אוהל משה, כל זה אנחנו קוראים לזה נווה צדק, אבל לא רק נווה צדק, כל תל אביב יפו, גם לא רק, אבל נסתפק בכך, צורה כיפית, נעימה לאוזן, פיקנטרית, נשמע טוב, השפה העברית התקינה, נעימה, שילוב של חדש וישן, גם פה יש דבר כזה, מאידך גיסה גם, מקצועיות, הבנת החומר, העניין, וזה לא גוגל מה שנקרא, אלא הדרכה, הדרכה כיפית ונעימה, תראו איזה בית. פשוט וואו. אז דברו איתי, אפי נחמיאס בגוגל.